ככל שהזמר והמתמודד הוא יותר נואש, ככה זה יותר מעניין לצופה, ואין מה לעשות, זה המשחק. יש את המשפט הקבוע הזה של מתמודד, אני מעדיף ללכת עם האמת של עצמי ולהתרסק. בהצלחה. There is many techniques in these games, how to take your music and put it in front. באותו רגע חשבתי שזה אלבום מדהים. The world is full of beautiful music, is also full of crap music. We don't need that. So please, stay home.